נהניתם ביום העצמאות? נהניתם מהזיקוקי דינור? כי איזו דרך טובה יותר לחגוג את פועלם של חיילים גיבורים מסכנים שחוזרים מצולקים עם פוסט טראומה מהתופת של שדה הקרב מאשר פיצוצים עזים עם צלילים של ארטילריה. זה לא קצת חסר טקט? אתה לא תזמין מישהו שחזר מנורמנדי על האש בחוף הבונים? מה הייתה האסטרטגיה שם בנורמנדי? אתם ראיתם להציל את אוראי ריין? היי אחי, אוקיי ג'ורג', אתה שומע? אתה רואה את האש האוטומטית מהתותחי וולקן בשעה 12? אז אתה פשוט תצעד קדימה עד שמערום הגופות שלפניך יהיה מספיק גבוה כדי לבלום את הכלים. אוקיי ג'ורג', אוף יו גו. נורמנדי, נורמנדי בוודאי יהרוס לבן אדם את חוויית הים. היי ג'ורג', רוצה לבוא איתנו לחוף גורדון? לא! אני בתור ילד אכלתי פעם מלא קרוטונים ואז הקטי ואני לא יכול לראות יותר קרוטונים, אז מה נורמנדי? פאקינג יעשה לחוויית החוף.